פעם כשרצו לדבר על שילובם של ערביי ישראל בחברה הישראלית, אמרו, מי אמר שאין שילוב? תראו את ריפת טורק. במשך שנים רבות הוא נחשב לשחקן של הפועל תל אביב ונבחרת ישראל. היום הוא מייחד את עיקר זמנו לילדים ביפו וכועס על אלי הנדלן שהפכו את מחוזות ילדותו למקומות שרק עשירים יכולים להרשות לעצמם להתגורר בהם. הנה הכתבה של ריאד דלי. כל הצילומים שישנם פה על הקירות זה צילומים של הילדים. תמונות אמיתיות, אותנטיות, שהילדים צילמו. ריפת טורק. הוא החל את דרכו בקבוצת הנוער של הפועל תל אביב. הוא הגיע מהר לבוגרים והפך לכוכב הקבוצה. הוא היה השחקן הערבי הראשון שזכה בתואר שחקן העונה. ב-76 זומן לנבחרת ישראל, והיה כוכב גדול גם בנבחרת. אתה חושב שהילדים האלה משחקים באיזה מנצ'סטר יונייטד? תראה איזה יופי הם נראים, איזה יופי הם לבושים. אנחנו בעמותה, אנחנו נותנים לילדים את כל מה שצריך רק בכדי שיהיו ילדים טובים. תלוי בעיני המתבונן, אבל ריפעת טורק מתאמץ לשדר גאווה וסיפוק ממה שהוא עושה היום. עדיין הוא מתקשה להסתיר שמתחת לרוגע שהוא משדר חי לו במרמור וכעס ג'ימי האגדי של הפועל תל אביב. אני אף פעם לא עזבתי את הכדורגל, אלא העזיבו אותי מהכדורגל, כאילו... העזיבו אותי, כאילו, אני לא, אף פעם לא... תשמע, קודם כל לא פונים אליי קבוצות לאמן, קבוצות כמובן, קבוצות יהודיות. אפילו בליגה ג' קבוצה יהודית לא פונה אליי לאמן, בסדר, אין לי עם זה בעיה. אין לו בעיה ויש לו בעיה. ארון הגביעים שלו מונח כאילו במקרה, בחדר צדדי בבית. העבר של ריפעת כבר לא מלמד על ההווה שלו. יש פה משהו הכי מעניין, זה מדליות, מדליות מכסף שקיבלנו במשחקים האולימפיים בשנת במונטריאול 86. זה לא סתם מדליות. זה ריפעת טורק שייצג את מדינת ישראל תחת דגל ישראל, עם כל המשתמע לכך. תשמע, זו עובדה ואין שום ספק. אני שיחקתי בנבחרת והצגתי את המדינה, ושיחקתי בשביל המדינה, אבל מה המדינה נותנת לי? ערבי ישראלי נאמר לו אחת, הוא כמו לוליין מקצועי המהלך על חבל הזהות החצויה שלו. ריפעת הלך שנים על החבל הזה, והיום הוא חושש. הוא מסתכל מטה ורואה איך עם השנים החבל שהלך עליו נעשה רפה, חלש ומאיים להיקרע. בדיוק שאני מאוכזב, כאילו מאוכזב מזה שאתה אתה נותן מעצמך, אתה משקיע, אתה נותן את הכל, כן? אבל מצד שני, אתה רואה את גם מה שמכעיס אותי עוד יותר, אתה רואה את כל החברים שלך שעוד אין להם, כולם מאמנים, כולם מאמנים בקבוצות כאלה, קבוצות אחרות. לריפעת טורק יש בטן מלאה. לפני 10 שנים הוא נכנס לפוליטיקה ונבחר לחבר במועצת העיר תל אביב יפו. איש אז לא ציפה ממנו לוותר על זהותו. עדיין הוא נתפס כמי שיכול לחבר בין שני עולמות. גם הוא רצה בזה. אתה חי במדינה דמוקרטית, נכון? ואומרים לך, כל מה שקורה בעירייה זה מתנהל לפי ועדות, ועדת שמות, ועדת ספורט, ועדת חינוך, ועדת... אז אתה בא, דורש שיבנו פה, למשל, אני יודע, איזה משהו שיעשה טוב למקום. אתה מרים את היד בוועדה, ושמונה אנשים מרימים יד נגד. אז בסדר, אתה חי במדינה דמוקרטית. זה עג'מה אמיתית. תראה פה את מה שיש לך פה קדימה, תראה, זה משהו ש-50 שנה העירייה לא השגיעה פה שום דבר. הוא לקח אותנו לטיול ביפו, יפו שלו, הערבית. תנופת הבנייה בעיר נראית בכל פינה. עשירי הארץ היהודים גילו את המקום, וריפעת, כמו רבים מערביי יפו, משוכנע כי מדובר בתוכנית על שמטרתה פינוי העיר מתושביה הערבים. שים לב לשני הבניינים האלה, שני בניינים חדשים. זה בניין, וזה עוד בניין, זה בצבע כתום, וזה בצבע ירוק. המרחק ביניהם 5 מטרים. זה בסדר, וזה חוקי, וזה ככה צריך להיות. בואו תסתכלו איזה בנייה, אחלה בנייה חוקית שבעולם. תגיד לי, הקיר הזה, לפי איך שאתה רואה אותו, בין כמה הוא צריך להיות? 100 שנה, 100 ומשהו שנה.
בוא תסתכל על הקיר, איך הם בונים להם על המוח. על המוח. בוא נסתכל מפה, תראה. תראה איך הם בונים להם על המוח. אתה שם לב איך בונים להם על המוח, כי זה ערבים, והם יבלעו אותם עוד שנה, עוד שנתיים מהאנשים האלה. שינוי הדמוגרפיה ביפו הוא שיחת היום בעיר. תנועות פוליטיות ערביות כמו התנועה האסלאמית בלד ועוד מזמן גוזרות קופונים ממה שהיופואים הערבים מכנים טרנספר נדלני שקט. להשתמש במונחים של הוציאו אותם, זה עדיין, ישראל היא מדינת חוק, כאילו, אם יש לך טאבו, אם יש לך בעלות, רק אם תמכור את הבית שלך אתה יוצא ממנו. נכון, אדון ריאד, אתה מכיר אותי? מכיר אותי? אמרתי לך בן כמה אני? בן 54. אנחנו פה, יש לנו בית, איפה שאימא שלי גרה, אנחנו גרים לפני קום המדינה, גרים בבית הזה. אתה יודע ש... רגע, תן לי להמשיך. אתה יודע שאני קיבלנו, עכשיו, המשפחה שלי קיבלה שצריכה לפנות את הבית. אנחנו לפני קום המדינה גרים בבית הזה. הבית הוא בבעלות שלכם? יש לכם טאבו? תשמע, אין לנו ניירות, אין לנו... מה זה אין לנו ניירות? אנחנו, המשפחה שלי היה לה פה, חצי יפו היה שלה, ברחו כל הניירות, כל הטאבוים היו בבתים שלהם במנשיה, עזבו את הכל ובאו לבית שלהם פה. והמשיכו לגור פה. תגיד לי, אני לפני המדינה. המדינה רוצה להשתלט עליי, רוצה לקחת לי את הבית. איך יכול להיות כזה דבר? פעם סמל להשתלבות הערבי הישראלי בחיי המדינה, רפעת טורק, נקרא היום בין עבר להווה. בעמותה שהקים, הוא מנסה להציל ילדים ערבים ביפו, מנגע הסמים והפשיעה. איפה הכסף? מאלוהים ומאנשים טובים. אני חייב להדגיש את הנקודה הזאת. 95% מהכסף שמשרת את כל המקום הזה ואת ה-150 ילדים האלה הוא כסף מאנשים יהודים שהם חברים שלי. אנשים יהודים, אנשים טובים, אנשים עם לב גדול. הלוואי ולממסד, הלוואי ולעירייה היה לב ומצפון. והלוואי יגידו שגם תורמים ערבים היו באמצע. אני מסכים אותך במיליון אחוז. הוא הולך בין הטיפות. מן הסתם קל יותר לתקוף את הממסד, הביקורת העצמית מעודנת יותר. וגם היא מופנית למישהו מגדיר המשטפים של העיר, ערבים הקרובים לממסד. הוא לוקח אותנו לבית הגברות המוסלמי, 80 דונמים שטח, מתוכם 40 הגובלים באיילון, והם שטח מחלוקת בין העיר להקדש המוסלמי. מי שעשה את העסקה, במרכאות או בלי, כן. עם מדינת ישראל, כן. עם הממסד, כן. זה מוסלמים... מהקהילה שלך? מהקהילה של... תגיד לי עכשיו, אתה תמים או שאתה עושה את עצמך תמים? אתה לא תמים. יש למוסלמים נכסים, שזה אדמות, שזה מסגדים, שזה בניינים. המדינה לא נותנת לאדם ישר לנהל את הנכסים האלה. נותנת אותם למי? מביאה משטאפ. שם אותו בראש ועדה, אתה ראש ועדה מוסלמי, ראש ועדה וואקף, ועד הנאמנים, קוראים להם ועד הנאמנים, ועם קריצה קטנה אומרים לו תחתום פה, הוא חותם, כי הוא מקבל כסף מהם, כי הוא עובד אצלהם, כי הם מינו אותו. אז מה אתה רוצה להגיד לי? אנחנו גם אשמים. עדיין לא ויתר על יחסי שכנות טובים עם היהודים, רפעת מגדיר את הרצון להפקיע את שטח בית הקברות, חציית קו אדום, שעלולה להוביל לאלימות מסוכנת. תצלם את הכתבה הזאת, גירוש מתשכנת. שלטונות אוזבקיסטן החרימו את דרכונו של הרב במדינה, הקפיאו את חשבון שלו, ועכשיו מנסים לגרשו מקורבה, אתה מבין בתשכנת. רוצים לקחת איזה בית כנסת, להחרים, לא משנה, שלא בצדק, אני מצדיק את היהודים ומצדיק את הרב, שרוצים לקחת לו, כן? אז זה בסדר, זה בסדר, אני מצדיק אותו, אני איתם, אני עם היהודים, וזה טוב שכותבים את זה. אבל למה כשהם רוצים להחרים בית קברות מוסלמי? אלו, בית קברות. כששואלים ערבי בישראל, איך אתה מגדיר את עצמך? כן. הרבה ערבים עונים, כן. אנחנו פלסטינים, אנחנו ערבי פנים, 48. כן, כן, כן. בסדר. רק לא ישראלי. אני אגדיר לך את עצמי, אני אגדיר לך את הערבי. נודע למשמעות המילים, טורק בורר את מילותיו בקפידה. השנים עשו משהו בשחקן שבעם לא חשש לעמוד עם הנבחרת, בצל הדגל ולצלילי ההמנון. הערבי,
שיגיד לך שהוא מהארץ הערבי, שיגיד לך שהוא לא פלסטיני, אז הוא סתם, הוא רוצה להיות יפה, הוא רוצה, אתה יודע, הוא רוצה להיות... למה קשה להגיד, אני ערבי, אני פלסטיני ואני ישראלי? אני ערבי פלסטיני שנולד בישראל, כן, מה? לא נולד בישראל, ישראלי. נו, אתה יודע מה? זה ניואנס, אתה יודע, יש לזה משמעות. מה, איזה משמעות יש לזה? יפו אמרנו משנת פניה, ואיתה גם רפעת טורק. קשה שלא להבחין בטיפוח הסביבתי שבא עם הדיירים העשרים. קל לזהות את העזובה במקומות שמגע הקסם של הכסף עדיין לא נתן בהם את אותותיו. טורק לא מתכוון עוד לרוץ למועצת העיר תל אביב יפו. את מרצו הוא ישקיע בילדים של יפו, ילדים שלטענתו העיר והממסד שכחו מזמן. אני הייתי שם. אני כשהייתי ילד קטן שיחקתי ברחובות, עד גיל 12 הסתובבתי יחף בלי נעליים גם בחורף, גם בדצמבר וגם בינואר. וילד ביפו שנמצא ברחוב לא נמצא במסגרת, הוא סכנה לעצמו ובעתיד גם סכנה למקום.